פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם, שבת זו פרשת תולדות, שנת תשע"ז, פותחת הפרשה בלידתם של יעקב ועשיו. וימלאו ימיה ללדת, והנה תומים בבטנה, ויצא הראשון אדמוני כולו כעדרת שיער, ויקראו שמו עשיו. ואחרי כן יצא אחיו, וידו אוחזת בעקב עשיו, ויקרא שמו יעקב, ויצחק בן 60 שנה בלדת אותם. ויגדלו הנערים, ויהי עשיו איש יודע ציד, איש שדה, ויעקב איש תם, יושב אוהלים. אומר רש"י, ויגדלו הנערים, כל זמן שהיו קטנים לא היו ניכרים במעשיהם, ואין אדם מדקדק בהם מה טיבם. כיוון שנעשו בני 13 שנה, זה פירש לבתי מדרשות וזה פירש לעבודה זרה. רבי אליהו מזרחי, הראם מובא בשפתי חכמים במקום, שואל מה אומר רש"י שבגיל 13 אחד הלך לישיבת שם ועבר ואחד הלך לעבודה זרה. הרי כתוב ברש"י שכבר מהמעיים שלהם הם נפרדו. בשעה שהייתה עוברת רבקה ליד בית המדרש, היה יעקב רוצה לצאת. הייתה עוברת ליד בית עבודה זרה, היה עשיו רוצה לצאת. אז מה פירוש הדבר שבגיל 13 הם נפרדו? כך שואל רבי אליהו מזרחי. אומר תשובה, בתחילה אף שעשה עשיו מעשים רעים היו תולים את הדבר בנערותו. היה עושה מעשים רעים, אומרים שמע שובב ילד קטן, היו תולים את זה במעשים שלו, מעשי קטנות, והבריות לא הכירו בו עד שנעשה בן 13. שואל הרבי אליהו מזרחי, רק בגיל 13? הרי רש"י כותב במפורש שבגיל 15 עשיו יצא לתרבות רעה, שהרי נאמר ויבוא עשיו מן השדה והוא עייף. מתי זה היה? ביום שנערכה הלוויה של אברהם אבינו. הבריאה של אברהם אבינו הייתה כשעשיו היה בן 15, כי למה הקדוש ברוך הוא לקח את אברהם אבינו 5 שנים לפני הזמן? כדי שלא יראה את עשיו יוצא לתרבות רעה. אז מה אתה אומר שבגיל 13 נפרדו דרכיהם? על פי מה שכתוב כאן זה היה בגיל 15, לא בגיל 13. אומר הראם תשובה, הוא התחיל כבר לעשות מעשים רעים בגיל 13, אבל מתי כולם ראו את זה? עד עכשיו הוא עשה את זה בנחבא, עשה את זה בנסתר. מתי ראו את זה כולם? בגיל 15 כולם ראו את זה. אלה הדברים שאומר רבי אליהו מזרחי. מה רבנו? מי? מה זאת אומרת רואים את זה? אני לא יודע איך הם ידעו, אבל כך כתוב בחז"ל, שהם היו מגיעים לפה זה היה קופץ, מגיעים לפה זה היה קופץ. אני לא יודע איך הם ידעו, אבל כנראה שהם הרגישו. אומרת התורה, ויהי עשיו איש יודע ציד. אומר רש"י, יודע לצוד ולרמות את אביו בפיו. היה שואל את אבא, איך מעשרים את התבן ואיך מעשרים את המלח, כסבור אביו שהוא מדקדק במצוות. הלשון של רש"י קצת קשה. מה זה איך מעשרים את המלח? כמו שמעשרים מלפפונים. איך מעשרים מלפפונים אתה יודע? כמו מלפפונים, אותו דבר מלח. מה השאלה הזאת איך מעשרים? אז באמת בתנחומא מופיע נוסח שונה. אומר התנחומא, כשהיה בא עשיו מן החוץ, היה אומר לאבא, אבא, המלח, מהו שתהיה חייבת במעשר? לא שהוא שאל איך מעשרים, הוא שאל האם חייב בכלל במעשר. והיה תמה יצחק ואומר, ראה בני זה כמה מדקדק במצוות, איזה יופי. אומר לו, אבא, איפה היית היום? והוא אומר לו, בבית התלמוד. לא כך הלכה? והוא אומר לו, ככה וככה, לא כך איסורו ולא כך היתרו.
ומתוך דברים אלו הוא צדו בפיו. מתוך הדברים האלה הוא תפס את אבא שלו. טוב, רבותיי, כל אחד מבין שליצחק אבינו אי אפשר לתפוס בפה. כי יצחק אבינו גם כשהיה עיוור ראה דברים, אז הם אלה גם כשהוא ראה הוא ודאי ראה דברים. מה אתם חושבים שבאמת היה אפשר למכור לו? איך אומרים, איך מאסרים את התבן, איך מאסרים את המלח, באמת אתם חושבים ככה? טוב, הדברים האלה צריכים ביור, ובעזרת השם עוד נבהר, כי אבל אנחנו לא יכולים להיכנס בזה, בגלל שאנחנו נמצאים בתוך סוגיה אחרת לגמרי. אבל רק הבאנו את הדברים בתור פתיח. כדי להבין מה זה עשיו, בכלל צריך לדעת שעשיו הוא פציינט שיש לו ראש גדול וגוף רקוב. הוא היה מחולק לשניים, הבן אדם הזה. למה מחולק לשניים? בגלל שהתורה כותבת על עשיו, ויעשיו איש יודע צייד, איש שדה. למה איש יודע צייד, איש שדה? תאמר, איש יודע צייד בשדה. מה זה איש יודע צייד, איש שדה? ואצל יעקב יש רק פעם אחת. ויעקב היה איש טעם, לא כתוב איש יושב אוהלים, כתוב איש טעם יושב אוהלים. מה החלוקה הזו? אומרים המפרשים, סוכת דוד ועוד, זה מחולק לשניים. עשיו בראש שלו, ששם נמצא הפה, הוא אדם גבוה. אדם גבוה במעמד גבוה. מהראש ולמטה הוא היה כולו רקוב. עד איש יודע צייד, בפה הוא ניצל את זה ליודע צייד, לצוד את אבא שלו, כי לאבא שלו ולא יש איזה חיבור מיוחד דרך הפה. אנחנו נראה את זה בהמשך. אבל החלק התחתון שלו, מהראש ולמטה היה כולו רקוב. מאיפה אנחנו יודעים? אנחנו יודעים בגלל שבשעה שחושים בן דן הוריד לעשיו את הראש, כמו שכתוב בחז"ל, בגמרא, במסכת סוטה, כמו שמופיע במדרשי חז"ל, איפה הראש של עשיו קבור? כולנו יודעים שהראש שלו קבור בתוך מערת המכפלה, כך ידוע. אבל ראיתי השבוע דברי תרגום יונוס בן עוזיאל, מופיע בפרשת ויחי, פרק נון, פסוק י' ג'. הוא מביא פה את כל הסיפור עם חושים בן דן, שעשיו עיכב את הלוויה ונפתלי רץ למצרים להביא את השטר, ואז בא חושים בן דן ונטל סייפה, לקח חרב, וקטע רישא דעשיו רשיעא, הוריד את הראש של עשיו, והביא רישא דעשיו מתגלגל, הראש של עשיו התגלגל, הדעה לגוי מארתה, עד שנכנס לתוך המערה. איפה הוא נכנס, הראש הזה, איפה הוא התמקם? ואתנח בגוי איטפי דייצחוק אבוי, הוא נכנס בתוך החק, בחיקו של יצחק אבינו. נו, אתם מבינים שראש של בן של עשיו נכנס בידיים של יצחוק, זה לא דבר פשוט. אם היה נכנס ברגליים שלו, הייתי אומר יותר מתאים. אבל כאן מביא שהוא נכנס לתוך החיק שלו, זאת אומרת הוא תפס אותו וחיבק אותו. אם זה חיבוק של יצחק אבינו לראש של עשיו, סימן שהראש שלו הוא ראש גדול. מה יש בראש שלו? אז זה בעזרת השם עוד נדבר. אבל זה מה שכתוב כאן מדברי רבותינו. אומרת התורה, ועשיו איש יודע צייד איש שדה, היה צד את אבא שלו בשאלות, שואל הרחיים הקדוש, ולמה הוא לא שאל את אמא שלו? למה כל השאלות הוא שאל את אבא שלו? שישאל גם את אמא שלו שאלות. איך מאסרים את הפפריקה? איך מאסרים את הפלפל חריף? תשאל שאלות, מה עושים עם הכמון? תשאל, במטבח יש כל מיני חומרים. את האבא שאלת על המלח, את האמא תשאל על הפפריקה. את האמא הוא לא שאל שאלות. למה? אומר אור החיים הקדוש, לא לצד המצוות היה חושש. לא, תחשוב שבאמת עשיו התכוון לעשות מצוות, אלא לצד שהיה ירא מקללתו של יצחק אבינו. הוא פחד שהוא יקלל אותו. אז לכן, מה שנקרא, לשמור את אבא שלו על אש נמוכה, אז הוא כל הזמן אומר, אבא, את שאל היום מהשאלות, על הפלפל, על הפפריקה, מה, שאל כל מיני שאלות. ואבא שלו אומר, וואו, איפה היית? בית מדרש, נו. אז פיין, ככה הוא משך אותו. ולזה תמצא, כותב אור החיים הקדוש, שבשעה שהוא רצה להרוג את ינקב אבינו, מה כתוב? יקרבו ימי אבל אבי והרגה את יעקב אחי. שואל לו, החיים הקדוש, ומה עם אמא שלך? מה זה יקרבו ימי אבל אבי? יקרבו ימי אבל הוריי. מה אתה לא מפחד מאמא שלך? אומר לו, מאמא שלו הוא לא פחד. הוא פחד מהכללות של יצחק אבינו, יקלל אותו, או שלא ייתן לו ברכות. אז לכן הוא כל הזמן שמר את אבא שלו על אש נמוכה, ושאל אותו שאלות כאלה וכאלה, וכביכול היה צד את אבא שלו בפה.
אומרת התורה, נקרא רק עוד קטע אחד, אומרת התורה, ויזד יעקב נזיד ויבוא עשיו מן השדה והוא עייף. יעקב אבינו בישל. למה יעקב אבינו בישל? אומרים חז"ל, רש"י מביא את דברי הגמרא, מסכת בבא בתרא, אותו יום נפטר אברהם אבינו, ועשה יעקב תבשיל עדשים לנחם את יצחק אביו. למה הוא צריך לבשל? אין שם מבשלות בבית של יצחק אבינו, למה הוא צריך לבשל? התשובה, כי זו הייתה סעודת הבראה, וסעודת הבראה אסור להביא מהבית של המת, אלא מביאים מאיפה? מבתים של אחרים. אז אכן הוא בישל, וזה היה בסעודת הבראה שהוא הביא משלו. אלה הדברים, מה? על פי ההלכה, כדי להזדקק לאחרים, יש בזה כמה וכמה טעמים. אלה הדברים שכתוב כאן בדברי רש"י. אומרת התורה, ויאמר עשיו אל יעקב, הליטני נא מן האדום האדום הזה, כי עייף אנוכי, על כן קרא שמו אדום. מה זה הליטני נא? שמעתם פעם ביטוי כזה, הליטני נא? נא זה לשון תחנונים, נכון? אין נא אלא לשון בקשה. מה זה הליטני נא? אתה מבקש ממישהו שילעיט אותך בבקשה? כשאתה מבקש ממישהו, תן לי בבקשה משהו לאכול, אתה אומר, תן לי בבקשה משהו לאכול. כשאתה אומר למישהו תשפריץ עליי, אתה לא אומר בבקשה תשפריץ. אתה לא אומר על מישהו תשפוך עליי אוכל, אתה אומר שפוך. הפעם אם אתה בא ומבקש בבוטות כזאת הליטני, הליטני לא הולך ביחד עם נא, זה לא מסתדר ביחד. להבדיל, אתה מבקש מישהו תן לי ביתה, אתה אומר בבקשה תן לי ביתה, הוא אומר תן ביתה. אתה אומר, אם אתה מבקש עלתה, עלתה זה פשוט ביטוי בהמי. מי מבקש בביטוי בהמי נא? אז ראיתי באחד הפרשים שאומר נא, הכוונה ללא מבושל. לא מבושל, לא מבושל, פירוש דבר, כמו שכתוב, אל תאכלו ממנו נא, בקורבן פסח. אמר לו, שמע, העדשים האלה ירוקות. העדשים האלה בעצם כשמבושלים, הם אמורים להיות בסוף ירוק. כרגע מה המצב שלהם? הם אדומות, הם עדיין לא מבושלות. אומר לו, הליטני נא, אל תיתן לי את זה מבושל. תן לי את זה כשזה עוד אדום, אומר, אני לא מחכה לבישול, שפוך בפנים, גם כשזה לא מבושל. כך כתוב, ראיתי באחד המפרשים. אומר רש"י, מה זה הליטני? אומר רש"י, אפתח את פי, אני פותח את הפה, ואתה שפוך הרבה לתוכו. איזה ביטוי? הוא פותח את הפה ואתה שפוך. נו, אתה לא יכול לשפוך לבד, מה קרה? הידיים שלו הם שותקות. הוא אומר, תן לי את הסיר, אני אשפוך. למה לא צריך לשפוך? הוא כנראה היה ככה, אומר, הוא יחזיק את הפה פתוח עם הידיים שלו, ואתה שפוך בפנים. איפה מצאנו ביטוי כזה? אומר רש"י, גמרא במסכת שבס. אין עובסים את הגמל, אבל מלעיטים אותו. נו, בראבו, חיפשנו גמל, מצאנו. אם ככה רבותיי, מבקש עשיו, הוא יפתח את הפה, והוא יכניס לו בפה כמו גמל. נו, פיין, ברוך השם. אז מצאנו את הגמל שלנו, אנחנו מחפשים את העשיר על השם כי גמל עליי, ונוכל בעזרת השם עכשיו להתחיל את הגמל של שבוע שעבר. אני רק רוצה, ברשותכם, כאן הוא עשיו מבקש לאכול כמו גמל. אבל בעזרת השם, בהמשך הפרשה, עשיו משום מה החליט למסד את חיי הנישואים שלו. מתי זה קרה? בין כמה הוא היה שהוא החליט למסד את חיי הנישואים שלו? אומרת התורה, ועשיו בן 40 שנה, הוא נהיה בן 40 שנה, לקח לו שתי נשים. שואלים חז"ל שם, למה הוא חיכה עד 40 שנה? מה קרה? חז"ל הרי אומרים במסכת בבא בתרא שהיה צד נשים תחת יד בעליהם, אז מה קרה עכשיו? אומרת התורה, ויסב בן 40 שנה, ויקח אישה את יהודית בת בארי החיתי ואת בוסמת בת אלון החיתי. אומר רש"י, מה הוא חיכה עד 40 שנה? עשיו נמשל לחזיר, שנאמר, עליו נאמר הפסוק, מדרש בפרשת השבוע, יחרסמנה חזיר מיער. החזיר הזה, כשהוא שוכב, פושט לפיו למר, ראו שאני טהור. כך אלו גוזלים וחומסים ומרים עצמם כשרים. כל 40 שנה היה עשיו צד נשים מתחת יד בעליהם, ומענה אותם. ושהגיע לגיל 40 אמר, אבא בן 40 שנה נשא אישה, אף אני כן. הבנתם? הוא הולך בדרכי עובס. במה הוא הולך בדרכי אבות? בגיל 40 הוא מתחתן. בן פורת יוסף, אדם חמוד. 40 מתחתן, האלטר נובר דוקר, בן 40 התחתן. רבותיי, רק נסמן לעצמנו שתי הסימנים לפני שאנחנו נכנסים לתוך הדבשת של הגמל. עשיו אוכל כמו
גמל ומתחתן כמו חזיר. או, יופי, עכשיו אפשר להתחיל בעזרת השם לפתוח את הנושא ולהיכנס לתוך עשיו ולהבין מה הולך עם הגמל. בוא נעשה רענון זיכרון לקראת ההמשך. בשבוע שעבר דיברנו שאליעזר לוקח 10 גמלים מגמלי אדוניו. שאלנו בשביל מה צריך 10 גמלים? כדי לקחת שטר אחד של מתנה או לקחת כלי נחושת, כלי כסף, כלי זהב ותכשיטים, מספיק חמור אחד צולע, מה צריך לקחת 10 גמלים? אז הבאנו מה שכותב השח, הבאנו מה כותב רבנו אפרים, שהוא לקח 10 גמלים כנגד 10 ניסיונות שנתנסה אברהם אבינו, והחזקוני אומר שהוא לקח על הגמלים האלה 10 אנשים בשביל ברכת האירוסין והנישואים. אלה הדברים. כן, הבאנו גם 10 בירת שלמות, נכון. הבאנו את זה ש10 זה שלם, ולכן גם יוסף הצדיק שלח 10 אתונות ו10 חמורים, הבאנו. טוב, רבותיי, כל אחד שואל את עצמו שאלה. אם זה כנגד 10 ניסיונות, היה הדבר הכי חכם לעשות, לקחת את החמור שאיתו הלכו לעקידה. למה? אם אתה אומר ש10 גמלים כנגד 10 ניסיונות, כך חמור. קח את החמור הזה שאיתו הלכו לעקידה. החמור הזה, אומרים חז"ל בפרקי דרבי אליעזר, הוא החמור שרחב עליו אברהם אבינו לעקידה, הוא החמור שרחב עליו משה רבינו בשעה שהלך לגאול את ישראל ממצרים, והוא החמור שבעזרת השם עתיד מלך המשיח לגאול את ישראל, ככה רש"י מביא גם. אם ככה לשאלת השאלה, כך חמור, את החמור של אברהם אבינו, ותישא איתו, שא איתו, תגיע איתו לחרן. מה תגיד? אתה צריך משהו שידהר, שילך מהר? נו, ידוע לכולם שבסוף הגמלים הרי קפצה להם הדרך. נכון שהוא לא ידע קודם שתקפוץ הדרך, אבל כך לפחות חמור אחד. אתה הולך עם גמלים, קח איתך את החמור הזה כנגד 10 ניסיונות. לא, הוא לא לוקח. הפלא הגדול הוא שחז"ל אומרים על הגמל שהוא ארור. ארור. איפה אומרים חז"ל על הגמל שהוא ארור? פלא מופלא. אבל חז"ל נמצא במדרש רבה על הפסוק ארורה האדמה בעבורך. אני לא יודע אם הבאנו את זה בשבוע שעבר. ארורה האדמה בעבורך, אומרים חז"ל, שתעלה לך יתושים, פרעושים וזבובים, ותעלה לך גמל. זאת אומרת שבארורה האדמה בעבורך נכנס גם הגמל בתוכו. פלא מופלא. כל המפרשים במדרש, משנת רבי אליעזר, המתנות כהונה, המער זו, רשי, כל המפרשים במדרש לא מבינים מה שייך גמל לארור. המתנות כהונה רוצה לומר שהרוק של הגמל, כשהוא יורק על מישהו, הוא יכול להרוג אותו. כך הוא מביא, חוץ מזה שהגמל יש לו עוד דבר אחד שנעסוק בו בעזרת השם בשבוע הבא, הגמל, כשתופסים אותו בצורה מסוימת, הוא הורג אנשים. כך כתוב בחז"ל. והיות וכך הוא מתנהג, אז הוא מסוכן. כך כתוב בדברי חז"ל. טוב, אני שואל את השאלה, אז אם אתה הולך לקחת שידוך ליצחק אבינו, מה אתה לוקח איתך ארור? לא מספיק לך שאתה ארור, ואין ארוך מדבר בברוך, מה אתה לוקח איתך חמור, גמלים? קח איתך חמור אחד. שאלה נוספת שפתחנו בה בשבוע שעבר, למה מוזכר הגמל כל כך הרבה פעמים? 18 פעמים מוזכר הגמל בפרשת חיי שרה. מה מונח בזה שהתורה מזכירה כל כך הרבה פעמים? והזכרנו את דברי רבינו בחיי, שאומר רבינו בחיי שדבר מוזכר הרבה פעמים, יש איזה סיבה, שבת 12 פעמים, איסור אכילת דם 12 פעמים, יציאת מצרים 50 פעם, מה פשר דבר? כדי להבין את היסוד הנפלא, הייתי רוצה להציב עוד שאלה אחת. חז"ל מביאים, שאליעזר נקרא דמשק אליעזר. למה קוראים לו דמשק אליעזר? אומרת הגמרא מסכת יומא דף כ"ח, שהיה דולה ומשקה מתורת רבו לאחרים. פירוש הדבר, הוא מעצמו לא יזם כלום. כל מה שהוא עשה, הוא דלה מתורת רבו והשקע לאחרים. זה המציאות שלו. לכאורה לא מצאנו שאברהם אבינו רכב על גמל. לכאורה אני אומר. למה אני אומר לכאורה? כי בתורה לא מצאנו שהוא רחב על גמר, מצאנו שהוא נס רחב לעקידה, היה חמור, זה מה שראינו. אבל כן מצאנו, בפרקי דרבי אליעזר, בפרק למד, שם הובא שהוא רחב על גמל, אמנם במפורש לא כתוב, אבל כתוב שהשביע אותו שרה אמנו, הוא מאוד רצה ללכת לבקר את ישמעאל, השביע אותו שהיא מרשה לו ללכת, אבל בתנאי שהוא לא יורד מהגמל. אני מקריא פרקי דרבי אליעזר פרק למד.
שלח ישמעאל ולקח לו אישה מערבות מואב. ואיסה שמה, השם של האישה הראשונה, קראו לה איסה. לאחר 3 שנים, הלך אברהם לראות את ישמעאל בנו, ונשבע לשרה שלא ירד מעל הגמל, במקום שישמעאל שרוי שם. הגיע לשם בחצי היום, ומצא את אשתו של ישמעאל. אמר לה, איכן ישמעאל? אמרה לו, הלך עם אמו להביא פירות ותמרים מן המדבר. אמר לה, תני לי מעט מים ולחם, תני לי, אני רוצה לאכול משהו, כי עייפה נפשי מן הדרך. אמרה לו, אין לחם ואין מים. אין, מה חשבת, מסעדה פה? יאללה, לחם, אומרת לו. אמר לה, כשיבוא ישמעאל, אגידי לו, בא זקן אחד מארץ כנען, תגידו לו, הגיע זקן אחד מכנען, לראותך, וישיר הודעה שסף הבית אינו טוב. תגידי לו שהמשקוף לא טוב בבית. הגיע ישמעאל, אמרה לו אשתו, בא אחד זקן, הרחוב על גמל, ואמר שהבית פה, המשקוף לא טוב. הלך ישמעאל וזרק אותה מיד מהבית. הבין שמי שהיה שם זה אברהם אבינו, אמר, אם אבא שלי הסתכל עליך, אמרת כלום, הביתה. הלכה אמו ולקחה לו אישה מבית אביה, ושמו פתומה, היו קוראים לזה פתמה אני חושב, קיצור, פתומה. לאחר 3 שנים, הלך אברהם לראות את ישמעאל בנו, ונשבע לשרה כפעם ראשונה, שאינו יורד מן הגמל. שוב הבטיח אותו דבר. הגיע לשם בחצי היום, ומצא את אשתו של ישמעאל, אמר לה, איכן הוא ישמעאל? אמרה לו, הלך עם אמו לראות את הגמלים במדבר. מעניין, הוא כל הזמן הולך עם אמא שלו הדבר הזה. למרות שהוא כבר מבוגר, יש לו כבר אישה ונכדים, אבל הוא תמיד הולך עם אמא, מעניין. קיצור, הלך עם אמא שלו. אמר לה, תני לי מעט לחם ומעט מים, כי עייפה נפשי מדרך המדבר, הוציאה ונתנה לו. עמד אברהם והיה מתפלל לפני הקדוש ברוך הוא על בנו, ונתמלא ביתו של ישמעאל מכל טוב ממין הברכות. וכשבא ישמעאל, הגידה לו אשתו את הדבר הזה, וידע ישמעאל שעד עכשיו רחמי אביו עליו. אז הנה כאן מופיע שפעמיים הוא הלך וכתוב גמל. טוב, אני רוצה להביא לכם דבר נפלא. ישנו ספר שנקרא אמר נקה. שמעתם פעם את הספר הזה? הספר הזה הוא ספר שחיבר אותו רבנו עובדיה מברטנורה. אמר נקה, ספר על התורה. אמר נקה זה נקרא צמר נקי. בספר שלו הוא אומר דבר יפהפה, ואני חושב שהדברים כל כך מתחברים למה שאנחנו אומרים כאן. אומרת התורה בשרשת שבוע שעבר, ויקח העבד 10 גמלים מגמלי אדוניו. שואלים חז"ל, מה זה מגמלי אדוניו? מה אכפת לך אם זה מגמלי אדוניו או לקח מאביס? העיקר הלך עם גמלים. לא, מגמלי אדוניו. הלך, לקח גמלים, אכפת לך מאיפה הוא לקח את הגמל? ויקח העבד 10 גמלים. למה התורה צריכה לציין מגמלי אדוניו? אומרים חז"ל, אתה יודע למה? כי הגמלים של אברהם אבינו כולם הכירו אותם. למה הכירו אותם? הם היו זמומים. היו הולכים עם זמם על הפה, היה להם קשור הפה, וזהו, לא יכלו לזוז, אז קשור על הפה. אז כולם הכירו אותם. אחרי זה שהוא הגיע לבית של לבן, מה כתוב? ויפתח הגמלים, הוא פתח אותם, שמו להם לאכול, והוא פתח את הגמלים, אז הוא פתח, היה להם זמם על הפה. טוב, בא המדרש, ושואל שאלה יפהפייה. המדרש שואל שאלה, ואני חושב שזה אחד המקומות היחידים במדרש שאין תשובה. שואל המדרש, מה? אברהם אבינו צריך לשים זמם על הפה של הגמלים? והרי כולנו יודעים שהחמור של רבי פנחס בן יאיר, לא היה לו שום זמם על הפה, ולא היה לו שום דבר, ולא אכל אוכל במקום שהוא לא מכיר את האוכל. ידוע לכולם מה שהמדרש מספר בהרחבה גדולה, שפעם אחת גנבו, זה גמרא גם במסכת חולין, אומרת הגמרא, פעם אחת גנבים גנבו את החמור של רבי פנחס בן יאיר, גנבו, והחזיקו אותו בתוך מערה, שמו לפניו לאכול או לא אוכל, יום שני שמו לאכול, לא אוכל, אמרו הגנבים, זה חמור יש לו אנורקסיה, לא אוכל, צריך להשפז אותו, צריך להכניס אותו אוכל בזונדה, הוא לא אוכל, בואו נזרוק אותו, מה? אנורקסיה זה מי שלא יכול לאכול, מי שלא אוכל קוראים לזה אנורקסיה. בקיצור, לא אוכל החמור, החמור לא אוכל, הבינו מה, צריכים לזרוק אותו, למה ימות פה בתוך המערה, יסריח לנו, זרקו אותו החוצה. שחררו את החמור, הגיע לבית של רבי פנחס בן יאיר, התחיל לנאור. אמרו התלמידים, רבי, החמור הגיע. אמר, לכו מהר, תנו לו לאכול, החמור הזה לא אכל כמה ימים. הורידו לו לאכול חבית עם שעורים,
באו, שמו לו את השעורים, הוא לא אוכל. אמרו, רבי, גם עכשיו הוא לא אוכל. אמר להם, רבותיי, מה שמתם לו? אמרו לו, שעורים. אמר להם, איסרתם את השעורים? אמר, מה איסרנו את השעורים? אתה לימדת אותנו ששעורים ששמים בפני חמור לא צריך לאסר. הוא אומר, אתם צודקים, אבל מה אני יכול לעשות שהחמור שלי מחמיר על עצמו? מה אני יכול? לא אוכל, לא מאוסר, רק בדת צדה חרדית. נו, מה לעשות? זה החמור שלו. שואל המדרש, איך יכול להיות שהחמור של רבי פנחס בן יאיר לא אוכל דבר שהוא לא מאוסר, גם בלי זמם, והגמלים של אברהם אבינו צריך לשים להם זמם על הפה? איך ייתכן דבר כזה? והמדרש נשאר בצורך עיון. טוב, עד כאן. בא הספר אמר נקה, שאלה שכל המפרשים מנסים לפענח אותה. או, מי אומר את זה? כן, אבל מי, מאיפה לקחת את זה? מיוזמתך? ראיתי אחד הספרים היום שאומר שזה לפני מתן תורה וזה אחרי מתן תורה. אבל הוא מביא לזה ראיה נוספת. הראיה שרבי פנחס בן יאיר אומר את הגמרא במסכת חולין, הוא בקע את נהר גינאי 3 פעמים. שואל הרוחיים הקדוש בפרשת בשלח, מה אתה עושה כזה חגיגה גדולה מקריאת ים סוף? הנה יש רבי פנחס בן יאיר בקע. מה התשובה שהוא אומר? שרבי פנחס בן יאיר היה אחרי קבלת התורה, ואילו פרשת בשלח כי עשיים שם לפני קבלת התורה. אז הוא הולך באותו קו לומר, אברום הובינה לפני קבלת התורה, ולכן היה צריך לשים זמן, ואילו הפנחס בן יאיר אחרי קבלת התורה. והשפעת הצדיק נמצאת עליהם, אז זה משפיע. טוב, בא אמר נקה רבן עובדיה בר תנורה ואומר דבר נפלא. נו, אז מה? ואם הוא היה הולך עם 10 חמורים? נראה לך ל10 חמורים שיוסף שלח, היה לכולם זמם? יוסף שלח 10 חמורים ו10 אתונות, היה להם זמם? לא, נו, אז מה קרה? את רואים שגם ב10 לא צריך. טוב, רבותיי, אני אגיד לכם את התשובה שלו. הוא אומר תשובה יפה מאוד, באמת תשובה יפה. השפעת הצדיק על הבהמה, הוא אומר, אתה יודע מתי? כשהוא רוכב עליה. כשהוא רוכב עליה, אז יש השפעה של הצדיק. אברהם אבינו, על מה רחב? על חמור. אז מילא, על החמור שלו, לא היה צריך זמם. אומר רבי פנחס בן יאיר, החמור זה היה שלו. הוא רחב על החמור הזה. כשהוא רוכב על החמור, אז החמור שלו לא אוכל. אבל אברהם אבינו לא רחב על גמלים, אלא מה רחב? רק על חמור. אם הוא לא רחב על הגמלים, אז אין השפעה על הגמלים, כי הוא לא רחב עליהם, אלא מה? שימשו להובלות. הובלות זה לא שלו, נכון שזה נמצא ברשותו, אז לכן הוא שם עליהם זמם. תשובה יפה של אמר נקה. טוב, רבותיי, אבל אנחנו נזקקים גם לתשובה שאמרו פה קודם, כאן לפני מתן תורה, גם אחרי מתן תורה. למה? כי יש עוד חמור אחד. החמור הזה הוא של רבי יוסי דמניוקרט. אני מכירים את הסיפור, גמרא במסכת תענית מספר את הגמרא, שהיה לו חמורים, היה לו חברה להשכרת חמורים, 19 שקל ליום. מה שיש היום, 19 שקל, זה משם הלקוח. 19 שקל ליום. אבל, אומרת הגמרא, אם שמו שם 18 שקל, החמור לא זז. שמו 20 שקל, גם לא זז. זה חמור מיוחד. אומרת הגמרא, היית עשה, היה לו מתחן, כמו המסגנים פה, שמת 18 שקל, התחיל ללכת. יפה, שמת 20, לא זז. נו, אז החמורים שלו, אתה רואה, גם כן היו חמורים, בלי שהוא רחב עליהם. הם היו חמורים שידעו לא לזוז. חזל אומרים שמישהו פעם השאיר שם נעל, והחמור לא זז. הוא אומר, עד שלא הוציאו את הנעל, החמור לא זז, כי הוא לא לקח דבר שלו שלו. והזכרנו כבר מה שאמר עבד יוסף, זכר צדיק לברכה. הוא לא מבין את החמור הזה, אומר, למה? מילא שמו לו 19 שקל הלך, אבל הבית אמר לו 19 שקל ליום, דוחפים אתה הולך. אבל אם נותנים לך 20, למה לא תיקח? הוא אומר, נתנו לך טיפ. מה אכפת לך תלך? טיפ, עוד שקל. אמר רב יוסף, למדנו מכאן שמי שלא לוקח טיפ חמור. ככה אמר. טוב, רבותיי, אם ככה למדנו כאן כלל נפלא, אז יש לנו את החמור שיש לו השפעה. מה ההשפעה? ההשפעה של רבי פנחס בן יאיר החמור, כי הוא רחב. משה רבינו רחב על החמור, לא היה צריך זמם, אבל הגמלים הוא אומר, הוא לא רחב עליהם, לא רחב עליהם, לכן צריך לשים זמם. למדנו גם מדברי רבינו עובדיה בר תנורא, שהגמלים של אברהם אבינו הוא לא רחב עליהם. ראינו, האבות לא רוכבים על גמלים. כל האבות רוכבים על מה? על חמורים. נשאלת השאלה, מה מונח כאן?
אף על פי שהאבות לא רוכבים, האימהות כן רוכבות. על שרה לא כתוב, אבל שבה שרה קראנו על רבקה אימנו. כתוב בפסוק, ותקם רבקה ונערותיה, ותרכבנה על הגמלים, הם כן רוכבות, ותלכנה אחרי האיש. פרשת שבוע הבא, בעזרת השם פרשת ויצא, אומרת התורה, ויקם יעקב וישא את בניו ואת נשיו על הגמלים. האימהות הקדושות ושבטי קה רכבו על הגמלים. רבותיי, אם ככה, מצאנו שרבקה על הגמלים, רחל ולאה על הגמלים, שרה אין לה עסק עם גמלים, ואבות הקדושים, כולם לכאורה רוכבים רק על חמורים. לעומת זה, מצאנו שבט אחד שיורד למצרים על גמל. מי יורד למצרים על הגמל? יוסף הצדיק. בעזרת השם פרשת וישב, שבת לפני חנוכה, נקרא בתורה, ויר והנה אורחת ישמעאלים באה מגלעד, וגמליהם נוסעים נוחות צריבלות. אומרים חז"ל, תראה איזה נס, יורד למצרים, ישמעאלים הפעם לא לוקחים איתם פסמים. מה לוקחים איתם ישמעאלים? נס ויתרן, אומרים חז"ל. כאן הגמלים האלה אקסטרה, גמלים של דיוטי פרי, לוקחים פסמים. כל הזמן נוסעים מהפסמים, שיוסף לא יהיה לו ריח רע בדרך. נו, עד משמע שהוא ירד על גמל. הירידה למצרים הייתה עם גמל, אבל איך יצאו ממצרים? ממצרים יצאו עם 90 חמורים לובים, אומרת הגמרא במסכת בכורות. יוצא שירדו למצרים עם גמל, חזרו ממצרים עם 90 חמורים לובים. טוב, רבותיי, הייתי רוצה רק לעמוד על עוד נקודה. הגמלים של אברהם אבינו הלכו עם זמם, אבל הגמלים האלה היה חיישן מיוחד. הם לא נכנסו לבית שיש בו עבודה זרה. בלי זמם, הם לבד ידעו לזהות, היה להם אמבולייזר, לזהות איפה יש עבודה זרה. הראיה, כתוב בפסוק שראינו בשבוע שעבר, ואנוכי פיניתי הבית, ומקום לגמלים. אומרים חז"ל, פיניתי הבית ממה? מעבודה זרה. אומרים חז"ל, אבות דרבי נתן פרק ח', ואנוכי פיניתי הבית ומקום לגמלים. כשם שהצדיקים הראשונים היו חסידים, ככה בהמות שלהם היו חסידות. אמרו, גמליו של אברהם אבינו לא נכנסו לבית שיש בו עבודה זרה. שנאמר, ואנוכי פיניתי הבית ומקום לגמלים. ממה? מטרפים. ומה תלמוד לומר ומקום לגמלים? מלמד שלא נכנסו לבית לבן הארמי עד שפינו כל העבודה זרה מפניהם. טוב, רבותיי, עוד שאלה אחת, שתיים, לפני שנתחיל לטפס. אומרת התורה, ותקם רבקה ונערותיה, ותרכבנה על הגמלים ותגלחנה אחרי האיש. פירוש הדבר, מי היה ראשון? ראשון מי היה? אליעזר. אחריו? עשרה אנשים שהיו איתו. ואחריו? רבקה ונערותיה. אומרת הגמרא עירובין י"ח, אומרת הגמרא ברכות סמך א', שזה לא צנוע שהנשים תלכנה בהתחלה והגברים אחריהם. חז"ל לומדים משם שמנוח עם הארץ היה. למה? כי כתוב אצל מנוח, וילך מנוח אחרי אשתו. מה אתה הולך אחרי אשתך? מה אתה הולך? אומרים חז"ל שם בגמרא, מנוח עם הארץ היה. אפילו בר ברב נמי לא קרא, פסוק בתורה הוא לא יודע. מה כתוב בתורה? ותרכבנה על הגמלים ותלכנה אחרי האיש. אתה יודע שאישה לא הולכת קודם, מה אתה נותן לאשתך ללכת קודם? פירוש הדבר שקדימה מי היה? אליעזר, אחריו הגברים, ואחרי זה רבקה ונערותיה. חז"ל בפרקי דרבי אליעזר פרק ט"ז אומרים חז"ל, דע לך שאליעזר קפצה לו הדרך גם בחזור, גם בהלוך וגם בחזור. בהלוך כתוב, ואבוא היום על העין, אומרים חז"ל, היום יצאתי והיום באתי, גם בחזור זה היה ככה. אומרים חז"ל, פרק רב אליעזר פרק ט"ו, שקפצה לו הדרך, בשש שעות בא עבד מחרן, לקח את רבקה ואת דבורה מנקתה, והרכיב אתם על הגמלים, ובשביל שלא יתייחד העבד רבקה עם רבקה בלילה, קפצה לו הדרך לפניו, ובגימל שעות בא לחברון לעת מנחת ערב. רבותיי, בוא נראה. ויצא יצחק לסוח בשדה לפנות ערב, וישא עיניו ויער, והנה גמלים באים. גמלים באים. הגמלים הלכו לבד? היו על הגמלים אנשים, נכון?
היה אליעזר 10 אנשים, רבקה ונערותיה. הוא לא רואה אף אחד. את מי הוא רואה? גמלים. מה, אין שם בני אדם? עד מילא תגיד, הוא לא מכיר את 10 אנשים, הבנתי. הוא לא מכיר את רבקה, ודאי. את נערותיה, ודאי. אבל הוא מכיר את אליעזר, לא? את אליעזר אתה מכיר, היה דולה ומשקה מתורת רבו. הוא מסתכל, הוא אומר, גמל הגיע. גמל הגיע. אליעזר הלך להביא לך שידוך. הוא לא רואה שום דבר. מה הוא רואה? גמלים. לא פלא. אומרת התורה. הוא רואה גמלים. מה רבקה רואה? ותישא רבקה את עיניה, ותראה את יצחק, ותיפול מעל הגמל. למה? מה קרה? למה נפלה? מה קרה? למה נפלה? אומרים חז"ל, אני מקריא לכם 4-5 מדרשים. ראתה שכינה למעלה מראשו. שמעתם? ראתה שכינה, ילדה בת 3 כבר רואה שכינה. לפיכך הרכינה ראשה, שנאמר ותיפול מעל הגמל. מדרש הגדול. ראתה אור קשור על ראשו, ותמה מי האיש? אור על הראש שלו. אומרים חז"ל, מדרש תהילים, שוחר טוב, מזמור צדיק. ראתה אותו מעוטב בציצית, ודמותו כמלאך אלוקים. ראתה קירה כמו מלאך. איך היא יודעת איך נראה מלאך? אני לא יודע. היא ראתה מלאך. אומר הריבו, אתה יודע למה נפלה? ראתה אותו חוזר מהרקיע. איך חוזרים מהרקיע? הפוך, ראשו למטה, רגליים למעלה. כך אומר הריבו. לכן נפלה מהגמל. אותו דבר פענח רזה. אומר הרשב"ם, נפלה מעל הגמל לצניעות, לפי שהייתה רוכבת כמו איש, משום ביעטותא דגמלא. בגלל צניעות היא נפלה. למה? כדי שלא תשב על הגמל, אז מפני הצניעות היא סיבבה את עצמה. כדי שלא תשב על הגמל, היא סיבבה את עצמה לצד אחד ונפלה. אני מקריא לכם ילקו שימויני עוד קופטט. אבל אני אומר, היות והיא הייתה כזאת שלא הייתה עבודה זרה, אף על פי שגדלה במקום ועמדה בכל הניסיונות של המקום הזה, אז הם אלה, היא זכתה. כן, במצרתו של בטואל ולבן. אז כנראה שהיא הייתה גדורה ושמורה. ברוך התורה לינו אלוהינו מלך עולם שהכל יום ידברו. מה? אני לא זוכר, אבל אם אני כבר הגעתי להגיד שאני כבר לא זוכר. מה זאת אומרת? אז א' כל, לא נכנסים לבית של עבודה זרה, זה רק הגמלים יודעים. וזה שעם זמם כולם רואים. אז א' כל, כדי ללמד את כולם שלא לגזול, אז גם הוא שם זמם כדי שכולם יראו את זה, יש גם ללמד לאחרים, לא ניכנס לגמל, מי נמצא? רק המשפחה של העבודה זרה. אבל כשהוא שם זמם, כולם אומרים, וואלה, הגמלים של אברהם אבינו, תראה איך הוא נזהר ושומר עליהם, יש בזה גם קידוש השם, יש בזה עוד מעלה. רבותיי, אני מקריא לכם מזמר שוחר טוב בטיבילים. ותיפול מעל הגמל לפי שראתה ברוח הקודש, שעתיד לצאת ממנה עשיו הרשע. הבנתם למה נפל מעל הגמל? הראו לה עכשיו ברוח הקודש, את רואה מפה ממול, זה בעלך. איתו את תתחתני, ואת יודעת מי יצא ממכם? עשיו. נו. מה, מה? את יעקב לא הראו לה? רגע, רגע. אני דבר ראשון מקריא מה כתוב פה. לפי שראתה ברוח הקודש, שעתיד לצאת מהן עשיו הרשע. מיעקב לא נופלים, מיעקב קופצים. למה נפלה מהגמל? הראו לה את עשיו. אני מקריא ברשותכם מדרש רבה, ברישיס רבו סמך. מה קרה עם הגמל? ותיפול מעל הגמל. מה יש בגמל? מה הגמל הזה יש בו סימן טומאה וסימן טהרה? כך העמידה רבקה, צדיק ורשע, טמא וטהור. מה יש לגמל? הגמל הוא אחד מארבע בעלי חיים שיש להם סימן טהרה אחד. הגמל, השפן והארנבת הם מעלה גרה ולא מפריסי פרסה. הגמל הוא מעלה גרה ולא מפריס פרסה. אז יש לו סימן טהרה אחד שהוא מעלה גרה, זה יעקב אבינו. ויש לו סימן אחד של טומאה, עשיו הרשע.
אתה יודע מה ראתה בגמל? למה נפלה מעל הגמל? הראו לה שיצא מנה כמו גמל. מהגמל יש סימן טהרה אחת, זה יעקב, ויש לו סימן טומאה, זה איסו. לכן נפלה מעל הגמל. עד כאן מדרש רבה בראשית רבו סמך, דבר נפלא. רבותיי, אני רוצה להמשיך הלאה. גמרא ברכות דף נ"ו עמוד ב', הרואה גמל בחלום, נכנסה עליו מן השמיים והצילוה ממנה. אחד הלך לישון, קם שתיים בלילה, וואו, ראה גמל, עם דבשת אחת או שתיים לא נפקה מינו, ראה גמל. ראה גמל, תדע לך, היית בשערי מוות, יצאת משם. וואו, איזה פחד. שואלת הגמרא, מה יקרה? מאיפה לקחת את זה? שנאמר, נאמר להקדוש ברוך הוא אומר ליעקב אבינו, ואנוכי ארד עמך מצרימה, ואנוכי אהלך גם עלו, גם עלו זה גמל. איך יוצא מגם עלו גמל? אומר רש"י, קרוב לנוטריקון. אם אתם אומרים קריאת שמע במהירות, אז יוצא שאתה אומר חרף, מה יוצא לך? חרף. אתה נגיד וחרה, אף אם אתה אומר גם עלו במהירות, מה יוצא לך? גמלו. אז אומר, אנוכי עלך גם עלו, גמלו. יו, נוטריקון, פיין ברוך השם. רב נחמר מר יצחק אמר מאחה, גם השם הביא חטאתך, לא תמות. איפה זה נאמר? אצל בת שבע ודוד המלך, בא אליו נתן הנביא, ואומר לו, אתה בן מוות, למה? נתן לו את מסל כבשת הרש, ואז הוא שואל את דוד המלך, מה הדין של אותו, מה הוא אמר לו? בן מוות הוא האיש. מה אומר לו נתן הנביא? אתה. מה אמר דוד המלך? חטאתי לשם. באותו רגע שאמר חטאתי לשם, אומר לו הנביא, גם השם העביר חטאתך, לא תמות. לפני רגע אמרת, בן מוות, ועכשיו אמרך לא תמות. הרואה גמל בחלום, מיטה נכנסה עליו ויצא ממנו. איפה זה מופיע? גם השם העביר חטאתך, גם זה שתי אותיות מתוך גמל. אז רוב הגמל נמצא בגם. יש עוד מרשו עם גם יוונית, לא ניכנס כרגע. עד כאן דברי הגמרא. רבותה, אתם יכולים להסביר לי מה הקשר בין גמל לבין זה שנכנסה עליו מיטה? מה הקשר? ומי שרואה היפופוטם בחלום, אתה לא יכול להגיד, מיטה נכנסה עליו ויצא ממנו. מה קרה דווקא גמל? מה הפציינט הזה פתאום נכנס לנו פה בתוך העניין? או, אז מי שמה שאתה אומר, כותב הספר תורת מימה. אומר הספר תורה תמימה, לא שהוא ראה גמל, הוא ראה את האותיות ג' מ' ל'. הרואה גמל בחלום, זה לא חייב להיות גמל, הוא אומר גמל זה אותיות ג' מ' ל'. וחז"ל אומרים, ארבעה צריכים להודות, זה הרי נמצא בפרק הרויה. בפרק הרויה מדברים על ארבעה צריכים להודות, מי מודה? עוברי ימים, הולכי מדבריות, חבוש וחולה. מה הם מברכים? הגומל לחייבים טובות. אז אם אתה אומר, אתה רואה ג' מ' ל' בחלום, אתה רואה בחלום סימן שהיית צריך למות, בארבעה צריכים להודות, ויצאת מזה. ככה אומר תורת מימה, רעיון נפלא. בא הספר באר יוסף לרבי יוסף סלנט, מביא את הגמרא במסכת קידושין, בדף פ"ו, אומר את הגמרא, פ"ב, סליחה. הגמלים רובם כשרים. הגמלים הם אנשים כשרים. אומר רש"י, למה? שפורסים למדבריות, למקום גדודי חיות וליסטים ויראים לנפשם ומשברים ליבם. אדם שנוסע על גמל ונמצא במדבר הוא כל הזמן בלחץ. למה הוא כל הזמן בלחץ? הוא הולך במדבר, שומע שהגה של אריה, שומע את הזה של הטיגריס, שומע זה שהגה של נמר, הוא נכנס ללחץ. הוא בלחץ, הוא אומר מי יודע, הוא בא, לא בא, לא בא, מה הוא יכול לעשות? יתקשר למדה, עד שהם יגיעו הוא כבר יהיה עם הגמל בתוך הזה, מה? אז הוא כל הזמן בפחד. אומר הספר באר יוסף, לכן הרואה גמל בחלום הוא כמו הגמלים, שמה? הם כל הזמן בפחד ממוות, שיתרפו אותם. לכן הרואה גמל בחלום, מיטה נכנסה עליו ויצא ממנו. פיין. בספר פתח עיניים, מסכת ברכות, מביא הספר פתח עיניים, אנחנו נקרא בעזרת השם, בעוד שלושה שבועות, פרשת וישלח. בפרשת וישלח, שולח יעקב אבינו דורונות לעשיו, מה הוא שולח לו? אומרת התורה, המשלוח שהוא שולח לו, עזים 200, בואו נקרא את הפסוק בפנים, עזים 200, תיישים 20, רחלים 200, אלים 20, גמלים מניקות ובניהם 30,
פרות 40, פרים 10, אתונות 20, הירים 10. רבותיי, כמה גמלים הוא שלח? 30, יש גם נקבות, או שבתוך זה יש גם נקבות? אם הנקבות 30. זה לא כל כך בטוח, אבל אני הולך איתך, כי המדרש לומד מה שאתה אומר. אם ככה שואל המדרש, איזים 200, רחלים 200, גמלים כמה יש? 30. פרות כמה יש? 40. איך היה צריך להיות הסדר? קודם כל צריך לבוא פרות, כי זה 40, אחרי זה צריך לבוא גמלים 30. למה משנה את הסדר? שואל המדרש. אומר המדרש, כי הגמל נראה כמו במה. הוא גבוה, יש לו שני כאלה למעלה דבשות, זה נראה כמו קתדרה. ומה שלח לו יעקב אבינו למסר גמלים? אמר לו יעקב, הווה רואה את עצמך כאילו אתה יושב על הבמה, ודן, ואני נידון לפניך, ואתה מתמלא עליי רחמים. למה שלח גמל? כי גמל מסמל גמילות חסדים, רמז לחסדים. אז הוא מבקש ממנו, בבקשה תרחם עליי. אומר אם ככה ספר פתח עיניים, זה מה שכתוב כאן. הרואה גמל בחלום, תדע לך שדנו אותך בשמיים, ודנו אותך למוות, ויצאת מזה. אז זה העניין של הרואה גמל בחלום, מיטה נכנסה עליו, ויצא מזה. פיין, עד כאן דברי חז"ל. רבותיי, אני רוצה ללכת בכיוון אחר, לגמרי. מה זה הרואה גמל בחלום, מיטה נכנסה עליו מן השמיים? רבותיי, בואו נקרא גמרא. גמרא שאני בטוח שכולם פה למדו אותה. כולם לומדי הדף היומי, גם מי שלא למד דף היומי, למד משניות שבת. יש במסכת שבת משניות שנקראים במה בהמה. אמא יוצאים מבהמה, במה לא יוצאת, כן יוצאת. אומרת המשנה, מסכת שבת, דף נון דלת. ובמה אינה יוצא. המשנה הראשונה במה כן יוצא. המשנה השנייה במה לא יוצא. לא יצא גמל במטולטלת. אתם יודעים מה זה מטולטלת? לא, פעמון יש לה פרה בשוויץ. גמל, גמל יוצא עם מטולטלת. מה זה מטולטלת? מטולטלת, אומרים חז"ל, זה קרית שנמצאת מתחת לזנב של הגמל. יש לו קרית מתחת לזנב, לא יוצאים עם זה בשבת. ממשיכה המשנה, לא יצא הגמל לא עקוד ולא רגול. וכן שאר כל הבהמות. אתם יודעים להגיד לי מה זה עקוד ורגול? עקוד מה זה? בוא נעשה קודם ציור. שני הרגליים הקדמיות קוראים להם ידיים. שתי הרגליים האחוריות רגליים. מה זה עקוד? עקוד מה זה? שתיים קדימה, שתיים אחורה? לא. יד ורגל זה עקוד. יד ורגל עקוד. מה זה רגול? שתיים, שתי הרגליים מחוברות. בשביל מה עושים את זה? שהגמל לא יוכל לרוץ. עושים לו קיצור, זאת אומרת הוא לא יכול למתוח את הרגל פסיעה מלאה. הוא ינסה ללכת, אז הוא סוחב רגל, הוא לא יכול לברוח ככה. אז מה עושים? הפיסוק שלו נגיד שתי מטר, עושים לו פיסוק של מטר וחצי. מה עושה מטר וחצי? אז הרגל שלו תפוסה. אז בעצם יש לו שלוש רגליים, הוא סוחב, לברוח אי אפשר ככה, תופסים אותו, זה השיטה. או עושים לו את זה מאחורה, איך קוראים לזה? רגול, תופסים לו שתי רגליים מאחורה ולא זז. מובן, בראבו. מאוד קשה להבין מה זה רגול, מה זה עקוד, נכון? שואלת הגמרא, מה זה עקוד? מה זה עקוד? אומר רבי יהודה, עקוד, עקידת יד ורגל, כמו מי? עקידה יצחק בן אברהם. הבנת איפה שמו את יצחק אבינו? ברגליים של הגמל. לא מצאת איפה לדחוף אותו? לא מצאת איפה להגיד? אין דוגמה. אתה רוצה דוגמה? תגיד, עקודים, נקודים וברודים. מה זה עקודים? במוקם עקידה. נו, תדע גם שם המוקם עקידה. עוד מעט, עוד. צריך לקחת פרשת ויצא, יש לך עקודים. כשחז"ל רוצים להביא דוגמה, מה זה עקוד? מאיפה מביאים ראיה? עקד עשי יצחוק בן אברום, ככה קושרים את הגמל, כמו שקשרו את יצחוק. רבותיי, זה לא תופס לכם את הראש.
לא מצאת איפה לחבר את יצחק אבינו, רק לרגליים של הגמל הזה? אין לך מקום יותר טוב? ככה מצאו חזל. אם אתה רואה שחזל מצאו איפה לחבר את עקדת יצחק בגמל, סימן שיצחק אבינו מחובר למי? לגמל. אחרת חזל לא היו מביאים ראיה. היו אומרים, איך החמור יוצא? חמור יוצא ככה. והיית אומר, לא היית לוקח את החמור ליצחק אבינו. לוקחים את הדוגמה לגמל, והגמל הוא עקדת יצחק בן אברום. סימן שמה? סימן שהגמל קשור לעקדת יצחק בן אברום. רבותיי, אתם רוצים להתעלף? בואו תשמעו מה כתוב פה. יש ספר שנקרא דרושים נחמדים. שמעתם פעם דרושים נחמדים? של מי זה דרושים נחמדים? הלו, מישהו ער פה? מה זה הולך פה? מה, איך יכול להיות? מה זה זה? דרושים נחמדים, מוציאה בסוף מסכת חולין. מוציאה דרושים, זה לא ספר, לא צריך לקנות אותו. לכל אחד יש, קיבל בחתונה. קיבל בחתונה, לא יודע אם פתח או לא. אתה יודע איזה שוור אחד קנה לחתן שלו מטריה ושס. הוא שאל אותו, הבנתי שס, אבל למה קנית מטריה? הוא אומר, תראה, את השס אני לא יודע אם תפתח, את המטריה בטוח. הוא אומר, אז שיהיה איזון, משהו שתפתח, הוא אומר. טוב, רבותיי, למהר"ם שיף יש בכל, כמעט כל מסכת בסוף, יש פירושים של המהר"ם שיף. בסוף מסכת חולין, עשה איתנו חסד גדול, וכתב 2.5 עמודים של דרושים נחמודים של המהר"ם שיף. כל קטע, 5 שורות כתב רש"י קטן, צריך כזה לופו של יהלומנים, להסתכל בפנים. כל קטע, 5 שורות של רש"י, אבל לא רש"י רגיל של הגמרא. רש"י רגיל כמה, זה כפול מהשורות שיש שם בדרושים. כאלה קטן, תסתכל עם לופו, להוריד משקפיים, ככה למצוא אותם. בטור הראשון של הדרושים נחמודים, בטור הראשון, הוא כותב. איזה בהמה כשרה, יש לה 2 סימנים. מה הסימנים שלה? מעלה גרה, זה אתם יודעים, אני רואה, יש לכם את הספרים האלה. מעלה גרה, מפריס פרצה. מעלה גירו, מי זה? מעלה גירו זה יצחוק. לא התעלפת? מעלה גרה זה יצחק. אתה קורא את זה, מה? מה לגיירו? גיירו בגימטריה 208, יצחק בגימטריה 208. הבנת? מה לגיירו? כן, אבל הגמל לא ראוי להקרבה. הגמל לא ראוי להקרבה. גיירו זה יצחוק. למה? גיירה 208, יצחק 208. רבותיי, אז מי זה פרסו? אם זה היה עשיו, היה בומבוניירה, היינו גומרים את השיעור. מי זה פרסו? כמה זה פרסו בגימטריה? 345. וכמה זה גימטריה של מי? מוישה! מה לגיירו זה יצחוק? מפריס פרסו זה מוישה! הלכתם עכשיו, תגיד למישהו, מפריס פרסו מי? $1,000, אף אחד לא יודע. מי היום ערב כאן, כולם יודעים, אני מדבר עד עכשיו. מפריס פרסה זה מוישה רבינו. מאיפה אתה יודע? מה אומר מוישה רבינו לפרוי? מה כתוב? אנחנו יוצאים ממצרים, לא תישאר פרסה. לא תישאר פרסה זה מוישה רבינו. פרסה זה מוישה. גיירו זה יצחוק. רבותיי, הבנתם מה הולך פה? גיירו זה יצחוק. נו, איך אתה מבין פשט בזה? ברוך השם, יצא ספר עכשיו, נקרא אוירי ואישי. בספר אוירי ואישי, יש לו מערכה, הוא עומד שם על הדברים, ואומר דבר נפלא, הדברים כתובים, כתובים בספר של הדרושים נחמודים, אבל שם זה כתוב אחרת, שם כתוב, יצחוק, גימטריה 208, גיירו 208, שאלו על המסבח, ומקום מה שאכל, כמו שכתוב, על המאכלת שאוכלים ממנו. עד כאן דברי הדרושים. אומר הספר אורי ואישי דבר נכון. רבותיי, כל בוקר אדם פותח את התפילה, גומר מה טוב הוא, גומר ברכות השחר, מה אומר? ויהי אחרי הדברים האלה, והאלוקים נישא את אברהם. ויאמר, קח נא את בנך, את יחידך אשר אמרת. גמרת? מה אתה מבקש? כמו שכבש אברהם אבינו את רחמיו לעשות זכריו שלהם, כן ירבשו. גמרת את זה? מה אתה מבקש מהקדוש ברוך הוא? לזכור את עקדת יצחק.
גמרת, חשבת? יש אנשים שאפילו לא יודעים שזה כתוב בקורבנות בכלל. הם לא יודעים, בשבילהם מתחילה תפילה משהו בקיבה סוס פרו. שם מתחילה תפילה, נגמרת באלה ברכב, באלה בסוסים, וגם באמצע הוא גם דוהר גם בזה, נאמין? ובכל התפילה הוא בתוך הסוסים. אבל מי שמתחיל במטוב, הוא אומר לאט לאט, יש לו שם קורבנות, קורבנות, יש הקדה. גמרת, יש בקשה אחרי הקדה. אחרי שאתה אומר את הבקשה על הקדה, שוב אתה מזכיר את הקורבנות. גמרת, יש נפילת אפיים, במקום שאין יורצייט או מישהו חולה, אתה אומר מיד נפילת אפיים. מה כתוב? ברוגז, לכם תזכור, ברוגז, עקדה תזכור. הגעת למנחה, אז תלוי מאיזה עדה אתה. אם אתה תימני, אומרים עקדת יצחק לפני מנחה, אומרים? אומרים לפני מנחה, אומרים, התימנים אומרים עקדת יצחק לפני מנחה. אם אתה עיראקי, גם אומרים, טוניסאים אני חושב, גם אומרים. אומרים לפני מנחה, אומרים, עוד פעם עקדת יצחק. גמרת עקד, יש כאלה שאומרים רק בימים הנוראים. יש כאלה שאומרים, כל אחד במנהג שלו, אבל יש כאלה שאצלם ימים נוראים כל השנה, אז אומרים כל השנה. הגעת למנחה נפילת אפיים, אם אתה עושה נפילת אפיים במנחה. ברוגז, רחם תזכור, ברוגז, עקדה תזכור. אבותה, היום היה ראש חודש, ראש חודש כסלו, כמה זמן חרבת מראש השונה? כמה זמן עבר מראש שונה? 7 חודשים, לא? כמה זמן עבר? 2 חודשים בסך הכל, זה נראה לנו שכבר אכלנו סופגניות בכלל. 2 חודשים עבר מראש השונה, מה היה בראש השונה? עקדה תזכור לזרו היום ברוך מהם תזכור, ברוכתו השם זוכר הבריס. תוקע בשופר מקרן של איל. למה קרן של איל? כדי שיזכור לכם עקדה תזכור בן אברום. הולכים לתשליך במקום שיש דגים, למה? כי השטן עשה לנהר, רבו, אוכלים קרן, אוכלים קשור קרן של כבד, נראה לראש ולא זנב, למה? עקדה תזכור. אומר הספר אוי רביעי, אז מה אתה עושה עם עקדה תזכור? מה אתה עושה איתו? אתה כל יום מעלה אותו, מוריד אותו, מעלה אותו, מוריד אותו, לא? כל יום אתה מעלה אותו, מה זה מעלה גירו? מה זה מעלה גירה? אחרי אוכל יורד, עולה עוד פעם, מורד, עולה עוד פעם. למה כתוב לא תחרוש בשור וחמור יחדיו, למה? למה אסור לחרוש בשור וחמור יחדיו? חז"ל אומרים, כי הגמה, השור מעלה גירה, והחמור לא מעלה גירה. והחמור הולך איתו ביחד, צורבים שניהם את המחרשה, והוא רואה אותם, חם, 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 חם. הוא אמר, מאיפה יש לו את המסטיק הזה? כל הזמן? הוא לא יודע מאיפה זה בא. הוא אומר, אל תעזבן את החמור. אז חמור, חמור, אתה רואה שהוא חמור, אל תעזבן אותו. אז תן לו ללכת עם עוד חמור, שניהם הולכים רעבים. לא יודע, הוא כל מה נאכל לו עצבים. פירוש דבר, מה זה מעלה גירה? עולה, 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 יורד. אומר הספר אוי רביעי, שגירו זה יצחוק. אתה יודע למה גירו זה יצחוק? כי כל רגע אתה מזכיר אותו. על הבוקר מזכיר, נפילת אפיים מזכיר, מנחה מזכיר, נפילת אפיים מזכיר, כל הזמן. שחזל רוצים להביא דוגמה בגמל, בגמל שהרגל והיד קשורה, מה אתה מביא? עקדת יצחק, למה עקדת? למה לא, תכניס מעלה גירה, בוא נעלה אותו עוד פעם את עקדת יצחק. כי בכל מקום שאתה מזכיר את עקדת יצחק, אתה מעורר זכויות, אז אתה כל הזמן מעורר זכויות. רבותיי, יוצא שמה זה גירו? גירו זה יצחק. אם גירו זה יצחק, אז הגמל, מה הוא? הוא מעלה גירה. הוא מעלה גירה ולא מפריס פרסה. גירו זה יצחוק, זה מה שכתוב כאן. אומר הספר אורי ואישיה רואה גמל בחלום, מיטה נכנסה עליו וניצל ממנו. אם אתה אומר שגמל זה יצחוק, אם גמל זה יצחק, מה קרה ליצחק? מיטה נכנסה עליו וניצל ממנה. איפה מיטה נכנסה עליו? בעקדה. למה מיטה עליו נכנסה עליו? כמעט שהיה לו נשמה של נוקבה, נשמה של נקבה. אמר הקדוש ברוך הוא, לא יכול ללדת עם נשמה של נקבה. אז מה צריך לעשות לו? לא צריכים לעשות לו תחיית המתים, להכניס בו נשמה חדשה. אז הוא מת וחזר לתחייה. מאיפה אנחנו יודעים שהוא מת וחזר לתחייה? אומר הזוהר הקדוש, לכן הקדוש ברוך הוא אמר לאברהם אבינו לקרוא לו בשם יצחק. למה קוראים לו יצחק? יצחק, אומר הזוהר, זה חיבור של שתי מילים. קץ חי. והחיים שלו יגיעו אל קיצם, והוא יקום בחזרה. אומר השיבולי הלקט, באותו רגע שהוא קם לתחייה, פתחו מלאכי השרת ואמרו, ברוך אתה השם, מחיי המתים. זאת אומרת, יצחק אבינו מת, וחזר בחזרה לחיים. הרואה גמל בחלום, מי זה גמל? זה יצחק אבינו. הרואה גמל בחלום, מיטה נכנסה עליו, ויצא ממנו. למה? נגזר עליו מוות וחזר בחזרה לחיים. אם ככה בסייעתא דשמיא נוכל להבין טוב מאוד. בשעה ששולח אליעזר הולך לקחת את שידוך ליצחק,
הוא לא לוקח איתו חמור. למה? כי מגמל יוצא מה? מה יוצא מגמל? אחד תמה ואחד טהור. יוצא מנו יעקב אבינו, זה המעלה גרה, ויוצא מנו עשיו, שמה הוא עשיו? שהוא לא מפריס פרסה. אז אם הוא היה לוקח איתו חמור, אז מה פירוש הדבר? שמה יוצא ממנו? רק תמה בלי טהור. לכן היות והגמל הוא המחובר ליצחק אבינו, כי איך היוצא הגמל הוא לא יוצא כשהוא עקוד ורגול. מה זה עקוד? זה הקדס יצחוק. הגמל יהיה יצחוק אבינו, למה? כי הגמל מעלה גרה, וגרה 208, ו-208 זה יצחוק. אז שהולכים להביא שידוך ליצחק, לא הולכים עם חמור, אלא עם מה הולכים? הולכים עם גמל. למה גמל? כי גמל זה יצחק אבינו. אז לכן כשהוא הולך להביא שידוך ליצחק אבינו, הולך להביא את רבקה, כי מרבקה יצא אחד תמה ואחד טהור, אז חזיר בטח אי אפשר ללכת. כמדם חזיר גם יש לו אחד תמה ואחד טהור, כי הכלפיים שלו הם בסדר. אז מה לוקחים? לוקחים גמל, כי הגמל מסמל את מה? את הקדס יצחוק. אם גמל מסמל את הקדס, אז הניסיון איפה נמצא? אמנם בחמור הוא הלך לעקדה, אבל שאתה רוצה לסמן לנו את העניין של הניסיון של הקדס יצחוק, איפה נמצא הניסיון של הקדס יצחוק? הוא נמצא בתוך הגמל, למה? כי לא יצא רגול. מה זה רגול? מה זה עקוד? עקוד פירוש הדבר, עקדת יד ורגל, כי יצחק אבינו. רבותיי, עד כאן הבנו? אם ככה בסייעתא דשמיא, עשיו מבקש לאכול כמו גמל. מה הוא רוצה לתפוס בגמל? הוא רוצה לתפוס את הסימן טהרה שנמצא בגמל. מה הוא אומר? עליתני נא מן האדום האדום הזה. איך מליטים? אומר רש"י, את מי מליטים? את הגמל. אבל כשהוא מתחתן, את מה הוא מוציא? את הטלפיים שלו. מה הוא? חזיר. רבותיי, עשיו רצה להידבק לגמל מהבחינה של מה? מבחינת העלתה שלו. הליטני כגמל. עשיו לא שואל את אבא שלו שום שאלות על העירובין. הוא לא שואל את אבא שלו שום שאלה בהלכות מקוואות. הוא לא שואל את אבא שלו שום דבר בהלכות מזוזה. מה הוא שואל את אבא שלו? מלח ותבן. מה יש מלח ותבן? שניהם קשורים למה? לפה. הכל קשור לפה באכילה. למה? כי הצד השווה שבגמל, במה הוא הצד הכשר של הגמל? העלתה, הפה הוא הדבר הכשר. אז עשיו כל השאלות שלו קשורות בדברים הקשורים לפה. רבותיי, עד כאן הבנו, נלך רק עוד שלב אחד, ובזה נסיים להיום. רבותיי, אתם אומרים פרקי שירה? יש פה מישהו שאומר פרקי שירה? פרקי שירה, לא שירת הים, פרקי שירה, ברייתא של פרקי שירה. ליל יום כיפר אומרים פרקי שירה? פרקי שירה, כל בעלי החיים כולם שרים לקדוש ברוך הוא. אתם יודעים, בעלי חיים שרים, הפירות שרים, האילנות, הציפורים, כולם שרים. רבותיי, כתוב, אני לא יודע מקור, כתוב שיש סגולה גדולה לומר פרקי שירה. אדם צריך ישועה, כתוב 40 יום לומר פרקי שירה ברצף, סגולה. הלוואי, סגולה זה ברייתא, מותר להגיד את זה. עוזר, לא עוזר, אינני יודע. ודאי שעוזר, למה לא? לומדים פרקי שירה, באותו זמן שאומרים את זה לא מדברים לו שנורא. זה הכל טוב, ברוך השם. זה סגולה לשלום בית, אם הבעל מתקשר, אתה אומר לו חמור מה הוא אומר, ואז הוא סוגר את הטלפון. טוב, בקיצור, כל מיני אופציות. אני רוצה לקחת אחד מבעלי החיים שבו אנחנו עוסקים. תרנגול. תרנגול, אנחנו לא עוסקים בתרנגול. אבל אתה יודע כמה התרנגול שר? כמה פעמים הוא שר התרנגול? כמה פעמים הוא שר התרנגול, אתה יודע? 7 פעמים. אבל אנחנו לא עוסקים בתרנגול היום. למה התלבשת על התרנגול, נפקא? למה התלבשת על התרנגול היום? טוב. חשבתי שהוא העיר אותך. רבותיי, רבותיי, גמל מה הוא אומר? מה אומר הגמל? השיר על השם כי גמל עליי, אני רואה נתפסתם על הפסוק הזה, מפורט יוסף. לא יודע מי כמוך. מה אומר הגמל? גמל מה הוא אומר?
פסוק בספר ירמיהו פרק חפי, השם ממרום ישאג, וממעון קודשו ייתן קולו, שאוג ישאג על נביהו. הבנתם את הפסוק? מה אומר הפסוק? השם ממרום קודשו ישאג, ומלמעלה שואג. אחרי זה, על מה הוא שואג? אחרי זה, ממעון קודשו. יש מרום ויש מעון. במעון הוא צועק פעמיים, שאוג ישאג. על מה הוא שואג? על נביהו. מה זה נביהו? בסמיקדוש. מרא ברכות דף ג', כולם מכירים דף ג', גם לומדי הדף היומי, עד אמצע ברכות כולם נמצאים עדיין. דף ג', כולם עוד זוכרים. אמר רבי אליעזר, שלוש משמרות תבי הלילה, והכל משמר ומשמר, יושב הקדוש ברוך הוא ושויק כארי. שלוש משמרות יש בלילה, וכל משמר הקדוש ברוך הוא שואג כמו ארי. מה הוא שואג? שנאמר, השם ממרום, ממרום קודשו, ממרום, ממרום ישאג, וממעון קודשו ייתן קולו, שאוג ישאג על נביהו. וסימן לדבר, משמרת ראשונה, חמור נוער, משמרת שנייה, כלבים צועקים, משמרת שלישית, תינוק יונק משדי אמו, ואישה מספרת עם בעלה. כמה היה מתאים לנו פה שאחד גמל עושה משהו? לא, אין גמל. יש לנו חמור, כלב ואישה. זהו, זה מה שיש לנו כאן. טוב, רבותיי, הגמרא הזאת, למדנו כאן. שלוש משמרות תבי הלילה, והקדוש ברוך הוא שואג שלוש פעמים. איפה? השם ממרום קודשו ישאג, אחד. ממרום קודשו ייתן קולו, שאוג ישאג. אז שלוש פעמים כנגד שלוש משמרות. זה מה שכתוב כאן. רבותיי, אתם יכולים להסביר לי מה הגמל קשור לבית המקדש? נו, יפה מאוד. בבית המקדש איפה היה? במקום של הר המוריה. מה היה בהר המוריה? עקדת יצחק. אז עקדת יצחק היה בהר המוריה. ואיך גמל לא יוצא בשבת כשהוא עקוד? כי עקדת יצחק מה? שלא יהיה עקוד ורגול. עקוד כעקדת יצחק. אז הגמל מסמל את יצחק. ויצחק אבינו עקדה. ואיפה היה עקדה? בבית המקדוש, בהר המוריה. אז מה הגמל צועק? הגמל צועק שאוג ישאג על נביהו, על זה הוא צועק. רבותיי, נפלא, אבל בוא נלך, פרשת שבוע. פרשת שבוע שלנו מספרת לנו התורה דבר נפלא. יצחק אבינו פתאום נהיה חופר בארות. חופר בארות, כך אומרת התורה. אומרת התורה, נקרא את הפסוקים בפנים. איי, איי, איי. אומרת התורה, הנה, הגענו. וישב יצחק ויחפור את בארות המים אשר חפרו בימי אברהם אביו, ויסתמו פלישתים אחרי מות אברהם. ויקרא להם שמות כשמות אשר קרא להם אביו. ויחפרו עבדי יצחק בנחל, וימצאו שם באר מים חיים. ויריבו רואה גרר עם רואה יצחק למור לנו המים. ויקרא השם הבאר עסק כי התעסקו עמו. ויחפרו באר אחרת, ויריבו גם עליה. ויקרא שמה? סיתנה. ויעתק משם, ויחפור באר אחרת, ולא רבו עליה. ויקרא שמה רחובות, ויאמר כי אתה הרחיב השם לנו, ופרינו בארץ. רבותה, אתם יכולים להסביר לי, יצחק אבינו פתח חברת מקורות? מה אתה חופר בארות? מה קרה? צריך מים. אתה צריך בשבילו מים? בעלי חיים שלו, הכל נכון. חופר באר אחרת לא הולך. איך הוא קורא לבאר הזאת? עסק! כי התעסקו עמו! לא נותנים לך? באת לפנצ'ריה, היה לך פנצ'ר, לא נתנו לך לתקן, ויקרא את המקום הזה מנובלים. וילך לפנצ'ריה אחרת, וגם לא נתנו לו, ויקרא את עצמם סתומים. ויקרא לפנצ'ריה השלישית, שם נתנו לו, ויקרא את עצמם מנופחים. עסק, סיתנה, לא נתנו לך, גיא וייטר, מה אתה קורא לזה, שמות? סיתנה, תקרא. בר אחת נתנו לך, תקרא לזה פיינינגית, מי ברק, על שם בני ברק, נו גמרנו. מה קרה? אומר הרמב"ן, תדע לך, יצחק אבינו לא חופר בארות, יצחק אבינו לא עובד במקורות, הוא לא חופר בארות, אתה יודע מה הוא חופר? הוא חופר בתי מקדש. הבאר הראשונה שהוא חפר כנגד בייס ראשון,
בית ראשון, מה קרה לבית הזה? נחרב. למה נחרב? עסק. מה היה עסק? אומר לנו הרמב"ן, אומר שמה קליוקור, עסק, מה היה? בית ראשון היה מצה ומריבה ושנאת חינם בנשיא ישראל שנקראו רועים. אז מה כתוב? שבאו הרועים, רועי גרר, והלכו מכות עם הרועים שלו. במקום הזה מה היה? היה מריבה. בית שני על מה נחרב? על שנאת חינם. אז איך קוראים לבאר השנייה? שטנה, על שם השנאת חינם. הבאר השלישית קרא רחובות על שם ה... השם הבית השלישי. בבית השלישי אף אחד לא ייגע. למה? כי הרחיב השם לנו, פרינו בארץ, שבית המקדש השלישי הוא הנבנה על ידי הקדוש ברוך הוא, יורד שלם מלמעלה. כי הרחיב השם לנו, פרינו בארץ, כמו שהקדוש ברוך הוא חי וקיים, אותו דבר גם בית המקדש יהיה חי וקיים. אז מה יצחק אבינו בנה? בנה בתי מקדש. הוא חופר בארות וסותמים, זה בית ראשון. חופר באר שני וסותמים, זה בית שני. בית שלישי קיים לנצח. גמל מי זה? גמל זה יצחוק. אז מה עושה הגמל? שאוג ישאג על נביאו. על מה הוא צועק? שלוש שאגות. שאגה ראשונה, נחרב בית ראשון. שאגה שנייה, נחרב בית שני. שאגה שלישית, בעזרת השם, כי הרחיב השם לנו. למדנו את הקשר שבין הגמל לבין הבארות, ובשבוע הבא יש לנו עניין עם השיר על השם, כי גמל עליי.